<מח> התחלנו ב-99, כשהעמותה נפתחה, פתחנו בית המחוי. ולאט לאט עשינו שינוי כיוון למסעדה קהילתית. וההבדל הוא שבבית המחוי נותנים אוכל, ובמסעדה קהילתית נותנים שירות. וזה באמת שינוי שעשינו גם בגישה וגם בהגדרה של הערכים של המקום, אם אנחנו רוצים לכבד את האנשים. ושירגישו שזה לא בית המחוי, שבאמת זה מסעדה קהילתית, ובמסעדה אנחנו נותנים שירות, וזה בא לידי ביטוי במתנדבים, איך שמדברים לסועדים שלנו. ואו-טו-טו אנחנו עוברים גם להגשה על השולחן, כמו במסעדה, ולא הגשה בפס. זה משהו שמאוד חשוב לנו, גם למתנדבים וגם לחברי הוועד של העמותה, לתת את הכבוד הראוי לסועדים שמגיעים אלינו. אנחנו עובדים ביחד עם עמותה שנקראת לקט ישראל. שעוסקת בנושא של הצלת מזון, יש המון מזון שנזרק, מזון טוב, שנזרק מבסיסי צהל ובמלונות, והם אחראים על האיסוף גם מבסיסים וגם ממלונות, באילת למשל, עובדים בכל הארץ, עם משאית קירור ותזונאית ודיאטנית ש, שמלווה את התהליך כמובן, ועם טמפרטורות נכונות, ושולחים את האוכל לבדיקות. וכן, אנחנו מקבלים אוכל שהצילו אותו, שלא יצא לפס, הוא נשאר בארון חימום, וזה עוזר לנו לתת יותר לאנשים פשוט. האחריות של המדינה עם ההסכם שלה, עם האזרחים שלה, שהיא צריכה לתת להם את ההזדמנות לחיות בכבוד. זה לא קורה. ובגלל שזה לא קורה, קמים אזרחים, אזרחים טובים, שהקימו את העמותה ועוד הרבה, בטח, עמותות בארץ, שעוסקות בחלוקת מזון, כי זה לא קורה. ברגע שזה יקרה, אני הראשון שישמח uh, לצאת, ללכת אחורה ולעסוק ול בפעילויות אחרות. לא חסר. אבל זה לא קורה. יש היום ילדים שמגיעים לבתי הספר, רעבים. ולמרות שיש תוכנית הזנה, המורה מקריאה שמות, מי שילם, מי לא שילם. אבל אותו ילד, בסופו של דבר, לא מקבל את הארוחה שלו. אז... לא הכל מושלם, המדינה צריכה לטפל בדברים האלה, ואני בטוח שהעמותות ישמחו להפסיק לחלק את האוכל. אני חלק גם מקואליציה של בתי תמחוי, שזה המחנה המשותף בקואליציה ארצית, גם מסעדות קהילתיות, גם בתי ארצה, ויש לנו מפגשים עם חברי כנסת, עם שרים, אבל זה לא מספיק כוח. אנחנו 111 בתי תמחוי, מסעדות קהילתיות, וזה לא כמו נגיד עובדי נמל אשדוד ודברים ש... עושים שביתה, סוגרים את המדינה. תראה את המאבק של הנכים, מה הם צריכים לעשות? לסגור גבישים בשביל ש... לקבל קצבה שהיא שכר מינימום בכלל. א', להגדיל את הקצבאות, להגדיל את הקצבאות של הקשישים, לפחות להשוות אותם לשכר מינימום, להעלות את שכר המינימום. ואלה באמת שלא יכולים לבשל לעצמם, כי עדיין, יהיו עדיין כאלה שלא יכולים לבשל לעצמם, למרות שהם יגיעו את לתקציבות, אז הם יגיעו למקומות כמו שאני אה, עובד בהם. ובתמיכה של המדינה, בתמיכה של המדינה, מצפה שהמדינה תגידי לי, זה ההוצאות שלך, אני מכסה אותן.